משפחה מסוימת שעמדה ונפטרה לפני קום מדינת ישראל, אך עדיין מהווה דמות מופת לאישה משמעותית בהיסטוריית מדינת ישראל. חנה הייתה לוחמת ומשוררת יהודיה מצנחני היישוב, שהתנדבה לשרת בצבא הבריטי במלחמת העולם השנייה, וחלק מהמאבק בגרמניה הנאצית. חנה צנחה לשטח הונגריה הכבושה, נתפסה על ידי חיילים הונגרים, נחקרה בעינויים והוצאה להורג. שלום, קוראים לי חנה, השנה היא 1939 ואני ואמי עלינו לארץ ישראל. אבי לא בא איתנו, הוא נפטר כשהייתי בת 6. במקור אני מהונגריה. היום אני לומדת בבית הספר החקלאי לבנות של חנה מייזלר בנהלל. אפילו הצטרפתי לקבוצת חברים ואנחנו מקימים קיבוץ, הקיבוץ יקרא שדות ים. השנה היא 1944, חודש מרץ. לפני שנה הצטרפתי לקבוצת צנחנים שנועדנו לצנוח על אדמת אירופה כחלק מהמאבק בגרמניה הנאצית. אני ושותפיי צנחנו ליד הגבול ההונגרי, הצטרפנו לקבוצת פרטיזנים מקומית. 4 חודשים לאחר מכן חציתי את הגבול להונגריה, נתפסתי על ידי חיילים הונגרים ונשלחתי לכלא בבודפשט. בכלא בבודפשט נחקרה חנה בעינויים ועמדה לדין בעקבות בגידה במולדת. לפני שהסתיים המשפט הוצאה חנה סנש להורג על ידי כיתת יורים, והיא בת 23. בבגדיה נמצאו 2 פתקים, בראשון כתבה פזמון בחרוזים ובשני כתבה בקשת סליחה מאמא. I pray that these things